טוב, אני אדבר על כסף פרטי מההיסטוריה ועד להווה המסעיר של הקריפטו. נראה מה, אם הדבר הזה יכול באמת להחליף את הכסף שמוכר לנו. אז קודם כל, כשאני מדבר על כסף פרטי, למה אני מתכוון? כסף, בשפה של כלכלנים, זה אמצעי תשלום כללי. אני לא מתכוון לאושר או רכוש, אלא לדבר שמשלמים איתו. ולא סתם משלמים לפעמים, אלא באופן כללי. אז כל דבר שאתם יכולים לקנות איתו פיצה, כשאתם הולכים ברחוב או לשלם במספרה, זה מבחינתי כסף. דברים אחרים זה לא בהכרח כסף. כסף זה גם הדבר שבו נקובים המחירים. למשל, בקבוק מים עולה 5 שקלים. אז שקל הוא כסף גם מהבחינה הזאת. כסף פרטי, הכוונה כאן לכסף שלא מיוצר על ידי ממשלה, שזה דבר חריג במציאות שאנחנו מכירים. האם כסף פרטי הוא העתיד? אנחנו כאן היום התכנסנו בסימן העתיד, וזה מאוד רלוונטי בעקבות הופעתו של ביטקוין לפני עשור, ופייסבוק הולכים להוציא מטבע חדש שנקרא ליברה, ויש עוד המון אחרים. ואני אנסה לספר לכם מה אפשר ללמוד מההיסטוריה. ההיסטוריה של הכסף היא מאוד ארוכה. לדעתי אפשר ללמוד ממנה כמה דברים לגבי העתיד של כסף פרטי. וגם נדבר, בכל זאת אנחנו באקדמיה כאן, אז נדבר גם על דברים פחות מוכרים מהאקדמיה, תיאוריה של כסף, שזה דבר שגם כן יכול לעזור לנו להבין מה יכול לקרות. המסקנת הביניים כעבור אחרי 10 שנים של קריפטו, זה שלכסף הפרטי, בצורה הנוכחית שלו, אין סיכוי גבוה לשלוט בכלכלה. זה לא מקרה שהוא עדיין לא הצליח להשתלט על הכלכלה, והעתיד לא נראה הרבה יותר מזהיר. הסיבה העיקרית, לדעתי, זה שהממשלה היא דומיננטית מדי בכלכלה, ואני אפרט ואנמק בהמשך. בואו נתחיל אבל עם ההיסטוריה. הדבר הכי חשוב להבין לגבי הכסף של ההיסטוריה, זה שההיסטוריה של כסף היא היסטוריה של שינויים. הרבה פעמים בהיסטוריה היו חכמים שחשבו שזהו, הגענו לקץ ההיסטוריה של הכסף, מעכשיו הדברים יישארו כפי שהם, ותמיד מתבדים שוב ושוב. אז למשל, המשפט המאוד מודרני, של קניית מערת המכפלה, 400 שקל כסף עובר לסוחר, ברור לכם שלא היה מדובר ב4 שטרות של לאה גולדברג, אלא היה כאן איזשהו אמצעי תשלום אחר, למרות שהשפה נשמעת מאוד מודרנית. אז בואו נתחיל בהתחלה. מסתבר שרוב ההיסטוריה האנושית, הכסף כנראה היה פרטי. היו הרבה סוגים של כסף בעבר. סוג אחד היה תבואה, אז חיטה, שעורה, תירס, אורז, בכל העולם השתמשו בסוגים כאלה של כסף, ואנשים גידלו את זה בעצמם. זה לא הממשלה הנפיקה. היו גם חיות משק, אתם מכירים את המילה מהתנ"ך, מקנה, זה כנראה קשור לקנייה וקניין. גם בחברות רבות אחרות חיות משק היוו כסף, וזה גם כן, זה הכל פרטי, אנשים גידלו אותם בעצמם. גם חומרים לתכשיטים היו בחלקם מיוצרים באופן פרטי, למעט מתכות יקרות. אז למשל באזור שלנו, כל המכרות של זהב, כסף, נחושת, אפילו ברזל, מהר מאוד מלכים השתלטו עליהם, כי זה היה מקור העושר הכי גדול, אבל היו הרבה סוגי כסף אחרים בהיסטוריה, חרוזים, בעיקר מצדפים, אבל גם מחומרים אחרים, שאותם כל אחד היה יכול לעשות. אז למשל, כשהאנגלים הגיעו לאמריקה וייסדו את המושבה וירג'יניה, אז הם מצאו שלאבא של פוקהונטס, הנסיכה, היה לו מונופול על הנחושת באזור שלו, שיובאה ממקומות רחוקים, אבל חרוזים מצדפים, שזה היה הכסף העיקרי שלהם, כל אחד יכל לייצר. אז לגבי חומרים לתכשיטים, זה באופן חלקי זה פרטי. יש גם כאמור את התפקיד של כסף כיחידת החישוב. במה אנחנו נוקבים מחירים של מוצרים? כאן כנראה שזה התחיל באופן פרטי ומהר מאוד ממשלות השתלטו על זה. אז למשל בארם נהריים לפני כמה אלפי שנים החליטו לקרוא ל-180 גרגירי שעורה, לקרוא להם שקל. זאת הגדרה המקורית של שקל. מאוד יכול להיות שסוחרים הסכימו על זה ביניהם ואחר כך ממשלות אימצו את זה, אבל אפילו זה מאוד יכול להיות שזה הגיע מהכלכלה הפרטית. ואז הגיעו המטבעות. המטבעות זה מיוון, התרבות היוונית, מה שהיום טורקיה, אפילו כבר בימי בית שני אפשר לקרוא על מטבעות ששימשו לבניית בית המקדש השני, וזה הכסף האולטימטיבי, זה מה שמוכר לנו מרוב ההיסטוריה, זה של הממשלה, זה סמל הריבונות. כאן יש לנו מטבע של מלך אנגליה, ג'יימס הראשון, עם כתר, מסביב כתוב
בחסד האל, בלטינית, זה הכסף האמיתי. היו מצבים מאוד מאוד נדירים שבהם המלך לא היה קיים או לא תפקד, ואז אנשים פרטיים הנפיקו מטבעות, אז הבן של אותו מלך הצליח להפסיד במלחמת אזרחים מול הפרלמנט, הם הורידו לו את הראש, ביטלו את המלוכה, וברגע שביטלו את המונופול של המלך על מטבעות, אלפי בתי עסק פרטיים התחילו להנפיק מטבעות פרטיים כמו אלה, וגם אחרי שהמלוכה חזרה, זה 9 שנים אחרי, עדיין לקח זמן עד שהמלך הוציא את הדברים האלה מחוץ לחוק. דוגמה אולי קצת יותר קיצונית, בערך גם כן במאה ה-17, המושבות של האנגלים באמריקה השתמשו בהמון סוגים של כסף שלא היה מטבע. בווירג'יניה, אני חוזר לווירג'יניה, השתמשו בטבק, ואתם יכולים לראות שאפילו יחידת החישוב של, כאן זה התקציב של וירג'יניה, זה בליברות של טבק. מדובר כאן 1632, זה לא ימי התנ"ך, זה בליברות של טבק. אז היו חריגים, ואז הגענו לעידן השטרות, שטרות שמגובים בזהב, שכל אחד מהם מהווה הבטחה לקבל זהב, כל מי שמחזיק שטר יכול ללכת למנפיק ולקבל זהב בתמורה, וחלק מהם, השטרות האלה הונפקו על ידי ממשלות, וחלק על ידי מוסדות פרטיים, בנקים, הממשלה נתנה להם זיכיון. הבנק אוף אינגלנד היה במקור פרטי, היו גם בנקים בסקוטלנד שהיו הרבה יותר הרפתקנים בתחום הזה, והיו מאות בנקים בארצות הברית שבמאה ה-19 הנפיקו כסף פרטי. זו דוגמה לבנק פרטי בעיר פלורנס במדינת נברסקה, וב-1858 הנפיק את השטר הזה, דולר אחד. מה שחשוב בכל המטבעות האלה, סליחה, בכל השטרות האלה, הם לא היו הבטחה למשקל מסוים של זהב, לא בדיוק, הם היו הבטחה למטבעות של המדינה. זאת אומרת, הם לא היו פרטיים לגמרי, הם היו פרטיים למחצה. הם היו מגובים במטבע של המדינה. יחידת החישוב כאן היא לא הייתה פרטית, ההבטחה הייתה לתת מטבעות של המדינה. זה חשוב כי זה חוזר היום בצורה אחרת, כפי שעוד מעט תראו. במאה ה-20 כל הדברים האלה נגמרו. לא רק שהשטרות הפרטיים נגמרו, גם הזהב נגמר. ברגע שהזהב נגמר, מה נשאר? הדבר הכי שנשאר זה מעמד משפטי של השטרות או המטבעות הזולים שיש היום, מעמד של הילה חוקי שאפשר לשלם איתם מיסים וחובות. הקטע הקריטי לדעתי זה המיסים. אז תראו למשל שטר של $5 משנת 1928, וכתוב redeemable in gold on demand. ואפשר להמיר את זה לדולרים מזהב, ושטר יותר מודרני, אותו פרצוף, אותם $5, אבל כבר אין זהב, this note is legal tender. שוב אני מדגיש, המשמעות העיקרית היא לגבי תשלום מיסים. חריגים במאה ה-20, אז זה קורה לפעמים, מקרים די אזוטריים, חברות מאוד מצומצמות ומבודדות, יודעים איפה סיגריות משמשות ככסף? כלא, נכון. גמלים? בחברה הבדואית יש גמלים, ויש כסף מקומי, יש כמה עשרות ערים בעולם שאנשי עסקים מקומיים החליטו שהם נגד הגלובליזציה והם רוצים כסף שישאר אצלם בעיר. פה דוגמה מהעיר המייסדת של סוגי הכסף האלה, איתקה, זאת עיר במדינת ניו יורק בארצות הברית, שם נמצאת אוניברסיטה בשם קורנל, וכמה מאות אנשי עסקים בעיר החליטו שהכסף לא יצא מהם, אז הם רוצים כסף מקומי, זה אפילו לא דולרים, זה, הם קוראים לזה hour, שעת עבודה. אז הנה שטר של חצי שעת עבודה. יש עוד כאלה, אפשר למצוא באינטרנט, למשל טורונטו דולרס, והכל בערים מסוימות. אז יש חריגים, אבל זה באמת בתחום האזוטריקה, זה לא הדבר השולט, ועד כאן ההיסטוריה של כסף פרטי, עד שהגיע הביטקוין. מה אפשר ללמוד מהתיאוריה? אז פה באקדמיה, חוץ מלחקור את ההיסטוריה, כמו שהראיתי לכם, יש גם דעות מעניינות על ידי כסף פרטי, חלקן באו הרבה לפני זמנן. אז אני אספר לכם כאן על 3 כלכלנים, כולם זוכי פרס נובל בכלכלה, שהיה להם מה להגיד בעניין הזה. פרידריך הייק, אחד מהחסידים הגדולים ביותר של כלכלה חופשית, פה אתם רואים אותו מאוד מודאג בשנת 76, זה היה שנתיים אחרי שהוא קיבל את פרס נובל, ולאור עזיבת הזהב באופן סופי על ידי ארצות הברית, 5 שנים קודם, ותחילת עלייתה של האינפלציה בכל המדינות, הוא חשב שכסף פרטי זה מה שיפתור את בעיית האינפלציה. בסוף האינפלציה נכבשה בדרכים אחרות, כלכלנים עבדו על זה מאוד קשה, אבל אם הייתה תחרות מכסף פרטי, יכול להיות שהם היו פותרים את הבעיה יותר מהר. כלכלן חשוב אחר, פול סמואלסון, שבזכותו או בגללו, הכלכלה הפכה לתחום ידע מתמטי,
הוא החליט שכסף זה דבר מתמטי, והוא ניסה לחקור באופן תיאורטי, עם מודל כלכלי פשוט, איך, מה צריך לקרות כדי שאנשים יסכימו לקבל כסף. מאחר וזה היה מודל מתמטי, אם אתם מכירים משהו על משוואות מתמטיות, אתם רוצים שיהיו כמה שפחות משוואות וכמה שפחות פרמטרים וכמה שפחות משתנים כדי שיהיה קל לפתור. וזה מה שהוא עושה, הוא כתב מודל מתמטי מעניין, שלפרט מסוים יש חפץ שהוא קרא לו כסף, והוא בדק באיזה תנאים הפרט מספר 1 יצליח עם החפץ הזה לקנות מוצר מפרט מספר 2, ופרט מספר 2 יציע את זה לפרט מספר 3 תמורת מוצר וכך הלאה. אז מודל מתמטי מאוד מאוד פשוט, לא כל כך קשור למציאות, והמוני כלכלנים הלכו בעקבות סמולסון והתעלמו לגמרי מכל אותם דברים שלכאורה בהיסטוריה נתנו ערך לכסף. בסופו של דבר הגיעה ביקורת מעוד אחד שזכה בפרס נובל, אדוארד פרסקוט, זה מ-2005, זה לפני הביטקוין, חשוב לציין, והוא הצביע על איזה כשל בכל המודלים האלה שהתחילו אצל פול סמולסון. אם אין שום תפקיד לממשלה ואין משהו שאין את המנגנון הזה שהממשלה מקבלת את הכסף בתשלום מיסים וזה לא מגובה בזהב, זה כלום, כל אחד יכול לייצר כסף, זה ליצור יש מאין. ואז בעצם מה שקורה, אם לכסף אין שום עלות וכל אחד יכול לייצר, אז כשפרט מספר 1 מציע את החפץ שבידיו לפרט מספר 2, פרט מספר 2 צריך להגיד תודה רבה על הרעיון, אבל אני אייצר חפץ בעצמי, נקרא לו חפץ מספר 2, ואני אנסה לקנות איתו מפרט מספר 3, וכך הלאה. ואז מה שיוצא, אף אחד לא מקבל כסף שהשני מייצר, כל אחד אומר תודה על הרעיון, זה ציטוט מהמאמר, תודה על הרעיון, אני אייצר בעצמי, ואז יוצא שבעצם אין כסף, כי אף מוצר לא נקנה תמורת כסף שמישהו אחר מייצר. אז זאת הייתה הביקורת שלו בשנת 2005, ובאופן מפתיע, זה די התממש כעבור 10 שנים. בואו נראה איך. קריפטו, עבר עשור וזה עדיין לא מצליח. לפי המבחנים של כלכלנים, קריפטו, במיוחד הביטקוין, זה לא כסף. זה לא אמצעי תשלום כללי. יש דברים מסוימים, נכון, שאפשר לקנות בביטקוין, אבל אתם לא יכולים לקנות עם זה פיצה, אתם לא יכולים לשלם על זה במספרה. תגידו כן, כי הביטקוין הוא יקר מדי. אף אחד מכם לא קנה דירה עם ביטקוין ולא קנה מכונית עם ביטקוין. בהגדרה של כלכלנים כאמצעי תשלום כללי, זה לא כסף, זה אפילו לא יחידת חישוב, אף אחד מכם לא יודע כמה ביטקוין עולה כדי לקנות איזשהו מוצר. ולכן זה לא כסף, ומקדמי הביטקוין למיניהם עושים אותו בצורה של מטבע זהב, ושני הקווים האלה כמו של הדולר, כדי שתחשבו שזה כסף. קוראים לזה ביטקוין, לא ביטמני, אלא ביטקוין. זה הונה על גבי רמייה, על גבי גניבת דעת. מכיוון שהקריפטו זה כלום, אין שום דבר שמחזיק אותו, מנסים בכוח שהוא ייראה כמו הדבר האמיתי, מטבע הדולר מזהב. אבל זה ממש לא זה. אז למה הקריפטו נכשל בינתיים? אז כאמור אין לו כלום, אין לו ערך עצמי, אתם לא יכולים לאכול ביטקוין, אתם לא יכולים לתלות אותו על הקיר בתור קישוט או לעשן אותו כמו עלי טבק בווירג'יניה. אי אפשר, אף אחד לא מבטיח משפטית שהוא יספק עבורו כמות נתונה של זהב, ואין אף מדינה שמקבלת אותו בתשלום מיסים. כאמור, הכסף שיש לנו היום, שיש לכולכם כרגע בארנק, הוא לא מגובה בזהב, אין לו ערך עצמי, זה חתיכת נייר או פולימר, אבל הממשלה מקבלת אותו בתשלום מיסים. לביטקוין אין אף אחד מהדברים האלה. ולכן הערך שלו עולה ויורד, כמו בועה שעפה באוויר, בועות סבון כאלה שילדים משחקים, זה לפעמים עולה, לפעמים יורד, וכנראה בסוף זה יתפוצץ. ואני חוזר כאן לאותו מאמר ביקורתי משנת 2005, מאחר ו... כל אחד יכול לעשות את זה, לא כל אחד, כל מתכנת, אז כל אחד יכול לייצר כסף כזה, ואכן לביטקוין קמו כבר יותר מ-1,000 חקיינים, בפעם האחרונה שספרתי, וכל פעם שנוצר מטבע חדש כזה, זה מקטין את הסיכויים שאחד מהמטבעות האלה יהיה בשימוש ככסף. אם ביטקוין היה נשאר לבד, אז אולי כולנו היינו עוברים אליו, אבל אם יש כל כך הרבה מתחרים, וכל אחד אומר, אני מייצר את הכסף, תקבלו את הכסף שלי, אז ממש לא. וזה לקח יפה מהתיאוריה שנוצרה 3 שנים לפני הביטקוין. מה בעצם הבעיה היסודית של הקריפטו? הקריפטו, סגולתו היחידה, זה שמבחינה פיזית הוא יכול לשמש ככסף. אבל זהו, אין לו שום דבר אחר. החידוש היחיד בעצם זה שזה עובר ממחשב למחשב ולא מיד ליד. כל ההיסטוריה האנושית, כסף היה עובר מיד ליד. שטר, מטבע,
כל הדברים האלה היו בנויים, או תכשיטים, דברים שבנויים לכף היד שלנו. וכך הכסף היה עובר מיד ליד, וכך היו משתמשים בו במסחר. החידוש היחיד של הקריפטו זה שזה עובר לא מיד ליד, אלא ממחשב למחשב. אבל, יש פה איזה כשל בעייתי בסיסי. יש עוד המון חפצים שיכולים לשמש ככסף מבחינה פיזית, והם לא. המון חפצים, כמעט כל דבר שאתם יכולים לדמיין עליו, יכול להיות כסף בדיוק כמו ביטקוין, אבל הוא לא. אז הבאתי כמה אביזרים. נתחיל באבסורדי ונתקרב לאט לאט ליותר מציאותי. אז הלכתי לגינה ליד הבית שלי ומצאתי שם איצטרובל. חפץ קשה, עמיד, אפשר לספור אותו בקלות. אפשר לחשוב על מצב תיאורטי שבו אני אציע את זה למוכר בפיצוצייה, הוא יקבל את זה, ישים בצד ואחרי זה ילך לקנות עם זה בחנות אחרת, וככה זה יתגלגל הלאה והלאה בין החנויות. נראה לכם קצת מגושה מדי, בסדר, ליד האיצטרובל הזה מצאתי את העלה היבש היפה הזה. תגידו לי, זה גם אבסורד. עלי טבק בווירג'יניה היו כסף אמיתי, היה להם ערך, שלא כמו העלה הזה, כי אפשר היה להכין מהם סיגריות, אבל עלים כבר שימשו ככסף בהיסטוריה, העלה הזה הוא חסר ערך, הוא לא שונה מביטקוין באופן מהותי, כי אין מאחוריו כלום. בסדר, בואו נתקדם לדברים קצת יותר מציאותיים, הנה. בדיוק, נכון. כסף גדל על העצים. אפשר גם לחשוב על כסף של המשחק מונופול. גם הוא, בתיאוריה, יכול להיות שהמוכר בפיצוצייה יקבל אותו תמורת, וייתן לי תמורתו בקבוק מים, ואחר כך ישתמש בכסף הזה הלאה. כנראה לא יקרה. נתקרב עוד קצת למציאות. שטרות של הצאר הרוסי מ-1898. יש לי כמה כאלה בבית. הערך שלהם לאספנים הוא אפסיק, יש המון כאלה. יכול להיות מצב שבו מוכרים בחנויות יהיו מוכנים לקבל את זה כתשלום, עובדה זה לא קורה. בואו נתקדם קצת יותר למציאות, אני מחזיק כאן שטרות של בנק ישראל, ממש, אמיתיים, אותנטיים, אלא מה? בנק ישראל גרס אותם, ושם אותם בשקית פלסטיק קטנה, והוא מחלק אותם למי שבא למרכז המבקרים שלו, ברחוב לילנבלום בתל אביב, איפה שהיה פעם השוק השחור לדולרים. אז זה כסף אותנטי של בנק ישראל, ובכל זאת, זה לא יכול לשמש, זה מבחינה תיאורטית, זה יכול לשמש ככסף, לא סביר. מה ההבדל בין הדבר הזה והדבר הזה? שניהם כסף של בנק ישראל, אבל זה עוד לא גרוס. את זה אני יכול לשים בבנק, הבנק יקבל את זה, אני יכול לכתוב צ'ק למס הכנסה, הגוף הכי מפחיד בארץ, אם אני חייב לו כסף, והוא יקבל את הכסף הזה. את זה הוא לא יקבל, את זה הוא יקבל. ועם קצת מאמצים וקצת עמלות, אז גם הדולר האמריקאי, גם אותו הבנק יקבל, ו... אחרי המרה קטנה זה יגיע למס הכנסה וכולם יהיו מרוצים. אז יש המון חפצים שמבחינה פיזית יכולים לשמש ככסף, כמו ביטקוין. ועובדה הם לא, אם אין מאחוריהם שום דבר. איך הממשלה מפריעה לקריפטו? אז היא מעדיפה כמובן את הכסף שלה כשהיא גובה מיסים. במדינת הרווחה המודרנית, כשלממשלה יש מעורבות אדירה בכלכלה, אי אפשר להתעלם מזה. זה משפיע על כל הכסף שאנשים מקבלים אחד מהשני בעסקאות פרטיות. ובעתיד, והסימנים לזה הולכים וגדלים, ייתכן שהממשלות פשוט יוציאו את כל הקריפטו על מחוץ לחוק, יש לזה נזקים מאוד גדולים, הלבנת הון, סחר בסמים, ואפילו הפרעה למדיניות מוניטרית, יכול להיות שיום אחד הבנקים המרכזיים, או אפילו רק האמריקאי, יגידו, קריפטו זה מוקצה, מחמת מיאוס, זה מצורה כמו איראן, כל מי שיגע בזה, אנחנו נוציא אותו מחוץ לחוק, לא נעשה איתו עסקים. תחשב, אתם אולי יכולים לחשוב שזה לא יקרה, זה כבר קרה בעבר. הראיתי לכם את הכסף הזה, כסף פרטי של בנק מהמאה ה-19. הממשלה הפדרלית הרגה את השטרות האלה בבת אחת. יותר מ-1,000 בנקים איבדו את היכולת להנפיק שטרות, כי זה הפריע לממשלה של ארצות הברית להדפיס כסף למימון מלחמת האזרחים. אז כבר היו דברים כאלה בהיסטוריה, וזה יכול לקרות שוב. נסכם בזהירות על עתידו של הכסף הפרטי. מה יכול לעזור לכסף פרטי בעתיד? והכוונה היא לא רק לקריפטו. עדיין יכול להיות כסף פרטי שהוא לא קריפטו, יכול להיות ממוחשב או לא ממוחשב, לא חייב להיות מסוג הקריפטו. אז צריך כנראה שהממשלה תהיה פחות דומיננטית בכלכלה, גם מבחינת רגולציה ובעיקר מבחינת מה היא מקבלת בתשלום מיסים. זה נראה לי הדבר הקריטי ביותר כאן. כבר היום זה מפריע לקריפטו, זה עשרות אחוזים מהתוצר, הממשלה גובה כמיסים ומשלמת להמוני העובדים שלה. דבר שני שיכול לעזור לכסף פרטי זה לחזור להמירות, כמו אותו שטר של הבנק ההוא שהראיתי לכם,
שהשטר היה המיר לזהב, זה יכול לעזור לכסף פרטי. המירות יכולה להיות גם למוצרים. אם חברת קוקה קולה תנפיק כסף פרטי ותבטיח שיחידה אחת של הכסף הזה, כל מוכר בפיצוצייה בעולם יהיה חייב לתת עבור פחית קולה, זה יכול לעבוד. וזה לא חייב להיות קריפטו. והמרה של הקריפט של הכסף הפרטי במטבעות מדינתיים, וזה בעצם מה שפייסבוק הולכים לעשות עם מטבע הליברה. הוא לא כזה הרפתקני כמו ביטקוין, הוא הבין שצריך משהו כדי לייצב את הערך של המטבע, ולכן מטבע הליברה של פייסבוק הולך להיות מגובה על ידי כמה מטבעות של מדינות. מי שהולך לשים גם את כספו בפייסבוק, שגם ככה שולט יותר מדי בעולם שלנו, אז שיהיה לו לבריאות, אני לא אתקרב לזה באופן אישי. זהו, אז יכול להיות שכסף פרטי יצליח, בצורתו של בצורה כמו של הביטקוין, אני לא רואה את זה קורה. אם זה חוזר להיות מומר במטבעות מדינתיים, כמו שהליברה הולכת להיות, זה בעצם חזרה למאה ה-19, שבנקים פרטיים בארצות הברית הנפיקו שטרות שיהיו מגובים במטבע הזהב של המדינה. אם זה כל כך ישפר לנו את החיים, אני לא יודע, אבל ימים יגידו. לסיום, מאחר ומדובר על העתיד, אני חייב לסייג מה שהתחלתי בו. ההיסטוריה של כסף היא היסטוריה של שינויים. תמיד אנחנו מופתעים, תמיד יש דברים חדשים. מה שסיפרתי לכם כאן זה מה שאני למדתי מההיסטוריה של הכסף ומתיאוריה של כסף, וזה המקסימום שאני יכול לעשות בשלב זה. אז תודה רבה לכם.